שלום, לי קוראים נוגה של האדמה, ותודה רבה שבאתם והצטרפתם אליי גם הפעם לשמוע מה מביאה איתה הלבנה החודש. בכל חודש אני מפרסמת סרטון קצר על האנרגיה שמביאה איתה הלבנה החודש. בדרך השמנית שאני הולכת בה, יש בכל מחזור 13 לבנות. כל לבנה מביאה איתה אנרגיה אחרת, וככה יש 13 אנרגיות שחוזרות על עצמם בכל מחזור של 13. מחזור אחד של לבנה, מהרגע שהיא זורחת, כמו היום, ויש סהר דק מאוד עד שהיא מתמלאת ומתחסרת שוב, זה מחזור אחד שאורך 29 ימים. בכל מחזור כזה, הלבנה זורחת אלינו אנרגיה מסוימת. אם אנחנו יודעות את האנרגיה ויודעים מה האנרגיה הזאת, אנחנו יכולים להתקייל אליה, וככה להיות בהרמוניה עם מה שקורה על אימא האדמה. כי הלבנה משפיעה מאוד על אימא האדמה. אז החודש זורחת אלינו לבנת העשבים. ובאתי לצלם את הסרטון במיוחד כאן, כי כאן לפני בערך חודש, 3 שבועות, כל האדמה, כל השטח פה היה שרוף לגמרי, הייתה פה שריפה והכל היה שחור ומפויח. והנה ירד בינתיים גשם, אחרי שבוע צצו כל העשבים הירוקים האלה. וחיים חדשים במקום שהיה שחור ושרוף, מבצבצים ועולים מתוך האדמה, מתוך אימא האדמה. אז מתוך 13 האנרגיות האפשריות, אימא האדמה והלבנה בחרו להקדיש מחזור שלם של לבנה לעשבים. העשבים הירוקים, אלה שצצים מהר מאוד, אלה שלא צריכים תהליך ארוך, אלה שפשוט באים ומוצאים את הדרך שלהם, דרך כל חרך ודרך כל מקום שיש בו קצת אדמה כדי לצוץ וכדי להיות. העשבים שהצבע שלהם תמיד ירוק. צבע של חיים. העשבים שמביאים לנו אל תוך האוכל טעמים של רוזמרין ושל בזיליקום ושל פטרוזיליה ושל כוסברה למי שאוהב ושל זעתר. עשבים שכל אחד מהם יש בו כוח של ריפוי. שכן מכל היסודות שיש על הפנים של אימא האדמה בתוך העשבים, כל עשב ועשב יש יכולת ותכונה של ריפוי, שיכולה לרפא מכאוב או מחלה. העשבים שמביאים לנו ניחוחות טובים אל תוך החיים, כמו לבנדר, כמו טימין. והארץ שלנו התברכה בהרבה מאוד עשבים שגדלים פה באופן טבעי. האמת היא שכמעט בכל מקום, אולי חוץ במדבר, אבל אפילו במדבר, עשבים מוצאים את הדרך לגדול מתוך האדמה. הם צריכים מעט מאוד כדי להיות. כל אדמה, הם ימצאו את הדרך לפרוח ולצמוח מתוכה. מעט מים, מעט שמש, והנה הם פה. אז אנחנו התברכנו בעשבים, ברפואות, בריחות ובטעמים. אני מזמינה אתכם החודש לקחת מתוך הירוק הזה, שיש בו עוצמה אדירה של חיים, שבאה הישר מתוך אימא האדמה, ולקחת את העשבים ולאכול עשבים, ולהריח עשבים, ולשתות תה עם עשבים, ולהכניס את האנרגיה הירוקה של החיים אל תוככם, ולחגוג את זה. דווקא עכשיו, או לא דווקא, במיוחד עכשיו, כשהדברים לא כל כך פשוטים. אנחנו נמצאים גם לקראת החלק האפל ביותר של השנה, שהחושך הפיזי הוא גדול מאוד, ולכן גם החושך שמבפנים הוא לא קטן, ובכלל לא צריך ללכת רחוק, רק לפתוח את החדשות כדי לשמוע שהדברים לא בהכרח פשוטים על אימא האדמה. אז זה טוב להכניס עשבים לתוך החיים. והנה אני נותנת לכם מתכון,
קיבלתי מספר שנקרא המכשפה, שכתב דוב אהבה, שבתוכו יש הרבה מאוד מתכונים של כישוף שאפשר לעשות לבד בבית. ואחד מהם מספר על זה שלקחת פרחים של צמח הרוזמרין, לאגוד אותם בשקיק ולפזר במקומות בבית, מביא איתו שמחה. אז הנה משהו שאתם יכולים לעשות בעצמכם, ולתת גם לאנשים אחרים, לאסוף פרחים של רוזמרין. אני אספר שכשבאים לאסוף ולקחת מעשב או מצמח, כדאי לבוא קודם עם מנחה של מים, לבקש רשות, ולקחת ככה שגם הצמח יישאר לו מספיק כדי להיות, בלי לחסל את הצמח כולו. זהו זה להפעם. אני מאחלת לכם לבנת עשבים מופלאה, עם שפע של ירוק, בתוך האוכל ובתוך הבריכות של הבית. אפשר כמובן לקחת עשבים שצומחים רק עכשיו ולייבש אותם בבית, וככה יהיה לכם מהם מהריח ומהטעם שלהם לכל השנה. זה גם נפלא ומופלא ביותר. ליהנות מהירוק הירוק של אמא האדמה. ואם מעניין אתכם ומושכת אתכם הדרך השמאנית, אז בחודש ינואר השנה אני פותחת הכשרה שנקראת הכשרה בקשפנות שמאנית. אם מעניין אתכם יותר לצלול לעומק של העולם השמאני, של הדרך השמאנית, של אמא האדמה, לחוות חיבור עמוק יותר עם אמא האדמה, עם הנשמה המופלאה שהיא אמא האדמה, עם הצמחים, עם הטבע שהוא הגוף של אמא האדמה, עם הגישה השמאנית לחיים, עם טקסים, עם כישופים, עם קמאות, עם איך אפשר לקחת את כל העושר הזה שנמצא פה והיה פה במשך עשרות אלפי שנים, ולקחת ולחיות אותו היום, אני מזמינה אתכן. אני פותחת בינואר הכשרה שהשנה הראשונה שלה מוקדשת כולה להעמקה ולהכרה של הגישה השמאנית והדרך השמאנית, כמו שאני למדתי אותה משלושת השמאנים שהם המורים שלי. ובשנה השנייה אנחנו נכנסות ונכנסים לתוך נבחי העולם הקשפני השמאני. אז את כל הפרטים תוכלו למצוא בקישור שנמצא מתחת לסרטון. זה הכל להפעם. אני מאחלת לכם חודש מהנה ומלא מלא בירוק ובעשבים. ואני כאן כדי להזכיר לכם שכל הדבר הזה אוהב אתכם. כל ההרים והסלעים והעשבים והעצים, כל הדבר הזה שאני קוראת לו אמא האדמה, אוהב אותך ואוהב אותך. תמיד. תמיד זה היה ותמיד זה יהיה. ואני מאחלת לכם שתזכרו את זה כשאתם הולכים בלילה לישון, ותזכרו את זה כשאתם קמים בבוקר ליום חדש, ותזכרו את זה כשקשה, ותזכרו את זה כשטוב. שיש כאן אמא עצומה, כוכבה אדירה של אהבה, שמה שהיא עושה זה לאהוב, והיא אוהבת כל אחת וכל אחד מכם, בלי לרצות שום דבר בחזרה. God.